קשה. הרגשה מדהימה, אני ממש מוכנה להתחיל את השנה החדשה. מה ההבדל בין השנה לשנה שעברה שהשבע חמש בשלישית? מה ההבדל אצלך? אני חושבת שהשנה האמנתי יותר בשנה שעברה שהייתי כל כך קרובה, ידעתי שאתה יודע שעוד שחזר לי ממש קצת והשנה האמנתי יותר, וחושבת שגם הייתי יותר יציבה לאורך כל המשחק. עליתי עם איזשהו תכנון משחק להיות מאוד אגרסיבית כי עשית את זה? כן, אני חושבת שזה גם הסגנון משחק שלי בדרך כלל, ואני חושבת שכן היו לי טיפה ירידות אבל הן לא היו ארוכות מדי וזה מה שעשה את ההבדל. מה שחר אמרה לך בסוף? כל הכבוד, וגם ההורים שלה באו לפרגן לי, אנחנו חברות מחוץ למגרש, ואתה יודע, זה אף פעם, אני חושב שזה יפריע המשחקים בינינו. אבל זה אליפות ישראל, תצרכי מאושר. כן, האמת שאני ממש מתרגשת, זה ממש ממש חשוב לי. ואיך זה יתרום לתחילת השנה? זה נותן לי המון ביטחון, אתה לבוא לאוסטרליה ואולי כן לעבור מוקדמות הפעם, הייתי ממש קרובה בארצות הברית. וכן, זה המון ביטחון והרגשה טובה. מילה טובה למאמנים? כן, ברור, הצוות שלי הייתה כל הזמן לאורך כל המשחק, ובכלל לאורך כל השנה, כל הזמן שם, ואסף ואביחי, ומוטי שעזר לי בתקופה האחרונה, וקוסטה מאמן כושר שלי, שבזכותו אני מגיעה להרבה כדורים. כן, זה ממש חשוב. מה התחרויות הבאות? אני טסה לסין ל-50,000, ואחרי זה אוסטרליה. שיהיה בהצלחה. תודה.